אתה אומר, אם יש בן אדם שהוא מאמין שאסור, שמותר לפגוע באנשים אחרים, כגון לדוגמה, בן אדם שאוכל בשר, שהוא חושב, אני למען תועלת עצמי, באמת מותר לפגוע באנשים אחרים, ומישהו פוגע בו. עכשיו, אם הוא אומר מותר לפגוע באנשים אחרים, אז למה הוא מבקש שמישהו אחר שלא יפגע בו? התשובה הראשונה, אנשים הם לא תמיד עקביים, אנשים מלאים בסתירות פנימיות, הם הרבה פעמים עושים דברים שסותרים את שסותרים אחד את השני. זו תשובה ראשונה. אתה איתי? כי באמת מצד האמת, אם באמת בן אדם היה אומר, אני לא פוגע יותר, אני נגיד לא משנה שפוגעים באחרים, הוא היה חושב שזה מושלם של לפגוע באחרים, אז הוא גם היה חושב שזה מושלם שיפגעו בו, אז הוא גם לא מבקר, אל תפגעו בי. זה יותר פנימי. עכשיו אני אסביר לכם מה הוא שאל עוד יותר פנימי. הוא שאל שאלה יותר פנימית. יש עומק לשאלה. רגע, יש גם שאלה מה ההבדל בכלל בין בשר לירק. ברור, יש גם שאלה כזאת. לא, בין בשר לירק למשל. נכון, זה עוד שאלה, אבל הוא שאל שאלה אחרת. אתה רוצה לפגוע, יש באמת, אתה לא יכול לפגוע. מישהו הבין מה השאלה שלו בכלל? אתם הבנתם את השאלה שלו? אני אסביר לכם את השאלה שלו, יש לו שאלה מעניינת. השאלה שלו הולכת ככה. אנחנו תמיד הסברנו שהסיבה שאנשים לא אוכלים בשר, סיבה סלי סיבות, שאחד מהסיבות שאנשים לא אוכלים בשר, זה בגלל שהם מזדהים עם החיה. ואז הוא אומר, כמו שלא הייתי רוצה שיתעללו בי, אני גם לא רוצה להתעלל בחיה, ואז הוא לא אוכל את החיה, נכון? מכך אנחנו יכולים להסיק, שאם אתה אוכל בשר, אתה כאילו אומר, לא אוכפה לי שמתעללים בחיה, אז כאילו מכך אנחנו יכולים להסיק, שכנראה גם לא אוכפת לך שמתעללים בך. אז אם לא אוכפת לך שמתעללים בחיה, אם אתה אוכל בשר, זה אומר שלא אוכפת לך שמתעללים בחיה, זה אומר שלא אוכפת לך שמתעללים בך, אז למה כשמתעללים בך, אתה אומר, תפסיקו. לא מהצד של למה שהוא יקשיב לך, אלא מהצד של למה אתה מבקש. כי אם לא אוכפת לך להתעלל בבן אדם השני, אז זה כאילו לא אוכפת לך שמתעללים בך, אז למה כשמתעללים בך, אכפת לך? זאת השאלה. למה לא? אתה יודע את השאלה? לא, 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 הוא שאל פה שאלה, על פניו, שאלה נכונה, שאלה מצד ההגדרה. אם נאמר שבן אדם לא אוכל בשר, כי הוא מזדהה עם אחרים, עם הסבל של האחר, כי הוא מזדהה עם הסבל של האחר, ולכן הוא לא אוכל בשר, אז מכאן, כי מה הוא אומר? הוא אומר, אני לא רוצה, אני מרגיש רע שאני אוכל את הבשר, כי אני פשוט זוכר מה עשו לחיה, ואם הם עושים את זה לי, הייתי מרגיש לא טוב, אז אני גם לא אוכל את החיה. בסדר? מכך, לכאורה, אנחנו יכולים להסיק, שבנם שאוכל בשר, הוא לא אכפת לו שיתעללו בחיה, כי גם לא אכפת, כי מה אמרנו? שאם תסתכלו טוב טוב. בן אדם לא אוכל בשר. אחד מהסיבות, כי הוא מזדהה עם הסבל של החיה, הוא אומר, אם החיה סובלת, זה כאילו אני סובל, וזה עושה לו טראומה, הוא אומר, אני לא רוצה בשר, לא רוצה להיזכר בסבל. עכשיו, מחויב המציאות, תקשיבו טוב טוב, שמצד הסיבה הזאת, מחויב המציאות, שאם בן אדם לא אכפת לו שיתעללו בו, מחויב המציאות שהוא לא יהיה צמחוני. עוד פעם, מחויב המציאות, שאם נאמר, שהסיבה שבן אדם לא אוכל בשר, זה בגלל שהוא מזדהה עם החולשה של החיה, והוא משליך את זה על עצמו, ואז הוא אומר, אני לא מרגיש רע מזה שאני נזכר שמתעלים במישהו אחר, כי זה כאילו מתעלים בי, מהצד של הסיבה הזאת, מחויב לומר, שאם מישהו לא אכפת לו שיתעללו בו, אז גם לא אכפת לו לאכול בשר, הוא אומר, אז מה, אם אני מתעלל בחיה, אבל גם בי מתעללים, ולא אכפת לי, וזה לא רע בכלל. זה לא ככה. ומהצד הזה, מה לא ככה? כי הוא יכול לאכול בשר, אבל עד שמישהו יבוא וינסה להתעלל בו, זה לא מקובל עליו. אז זאת השאלה בדיוק, איך יכול להיות? כי הוא לא עקבי, כמו שאמרנו. לא, לא. אבל לכאורה, אם הוא לא אוכל בשר, אם הוא אוכל בשר, זאת אומרת, שלא אכפת לו שמתעללים בחיה, שלא אכפת לו, זה אומר שלא אכפת לו שמתעללים בו, זה אומר, אז למה אכפת לו שמתעללים בו? יש גם צדדים אחרים כדי לאכול בשר. ואם אנחנו חיים בעולם שכל הקטע הוא שאדם כמה שיותר מתעלל באחר... זה לא התשובה. מה לא התשובה? זה לא התשובה. אני שואל, זה ברור שזה לא התשובה. אני אסביר את השאלה עוד פעם. אני אסביר את השאלה עוד פעם. שאלה. אם נניח שאנשים לא אוכלים בשר בגלל שהם מזדהים רגשית עם החיה, הוא רואה חיה, אה? נניח. הכל זה נניח. אוקיי. אם נניח שאנשים לא אוכלים בשר כי הם מזדהים רגשית עם חיה, הוא אומר, אם אני רואה שהחיה סובלת, זה עושה לי תחושות רעות, כי אם אני סובל, לא רוצה להיכנס לסיטואציה הזאת, לא אוכל בשר. בסדר? אז מצד, אם נניח שזאת הסיבה שיש אנשים שלא אוכלים בשר, מהצד הזה, יהיה נכון לומר, או לדוגמה, אם נגיד הוא ספציפי, נגיד הוא, כי הבאת אותו כדוגמה, כי אם נגיד הוא אומר, אתה יודע למה לא אוכלתי בשר? כי הייתי מזדהה עם הסבל של החיות, ועכשיו אני
לא מזדהה עם הסבל של החיות, ולכן הוא אוכל בשר. עכשיו תסתכלו טוב טוב. אם נניח שהסיבה שבנם לא אוכל בשר, זה כי הוא מזדהה עם הסבל של החיות, זה בעצם אומר שמחויב המציאות, שאם לא היה אכפת לו שיתעללו בו, אז גם הוא לא היה מרחם על החיה. כי אם אני אשאל אותו, תגיד לי, ואם היו עושים את זה לך, היית רוצה? הוא אומר לך, כן, לא אכפת לי. ובאמת לא היה אכפת לו, אם באמת זאת האמת שלא היה אכפת לו. אז באמת, אולי צריך להיות יותר צמחוני מהצד שהוא צמחוני, כי הוא לא רוצה שיתעללו בו. אז הוא שואל שאלה, הוא אומר ככה. אתה אומר, אם עכשיו בן אדם אוכל בשר, זה אומר שכאילו לא אכפת לו שמתעללים באחרים, אז כאילו זה אומר שלא אכפת לו שמתעללים בו, אז אם באמת לא אכפת לו שמתעללים בו, אז למה מפריע לו שמתעללים בו? מה אתה רוצה להגיד? להגיד שאם הוא לא אוכל בשר, רק בגלל הסיבה הזאת של ה... כן, רק בגלל הסיבה הזאת הוא לא אוכל, ואחר כך הוא שם לא אוכל. זה לא אומר שהוא כן אוכל בשר בגלל הסיבה הזאת. הוא אוכל בשר גם מסיבות אחרות, גם כי זה טעים, גם כי זה זה, גם כי זה בריא, גם כי זה משעמם, גם כי זה וכו'. ומהקטע הזה, אז זה לא יכול, אתה לא יכול להשליך את זה. אבל איך הוא מסוגל לאכול בשר? אבל אתה לא יכול להשליך את זאת הסיבה... לפני כן, מה השאלה? תסביר את השאלה שלו. יש פה קשר לוגי בשאלה. השאלה עצמה היא לא נכונה, אבל תכף אתה תראה את הקשר שלה, ובוא נסביר את השאלה לפני הטעות של השאלה. כי מה שמסתתר מאחורי השאלה, של ההפך מלא לאכול בגלל ההזדהות עם עצמו, זה כן לאכול בגלל אי-הזדהות. לא בגלל ההזדהות, בגלל שאתה לא אכפת לך שיתעללו בך. כן, אבל כשאתה כן אוכל את זה, זה לא רק בגלל ההזדהות או לא ההזדהות, זה גם בסיבות אחרות. אני חושב שמה שאמרת... תכף אני אסביר את התשובה שלו. רגע, מה תסביר את השאלה שלו? אני לא יכול להסביר את השאלה שלך, אני יכול להסביר את התשובה שלך. אם אתה לא הבנת את השאלה, לא הבנת את התשובה. בגלל שהוא מפחד על עצמו. כן. כאילו, הוא לא אוכל בשר, לא בגלל שהוא לא רוצה לפגוע בהם, הוא מפחד על עצמו. נכון. כאילו שהוא אוכל את עצמו, כאילו שיפגעו בו. נכון. אבל אם אתה לא מפחד מעצמך, אז מה הבעיה לאכול בשר? נכון. אז מה השאלה שלו? אם בא לך למות, אז אכפת לך מה קורה לאחרים? נכון, אז מה השאלה שלו בעצם? אז מה השאלה שלו בעצם? אז לכאורה, אז אם אתה אוכל בשר, אז הוא אומר שלא אכפת לך שיעשו את זה לך. אז אם לא אכפת לך שיעשו את זה לך, אז למה הם עושים את זה לך, אתה אומר לא רוצה? כי זה כואב. עכשיו... לך זה כואב. אבל אם לך זה כואב, אז צריך שאתה אוכל בשר. כי זה לא אני. אבל אמרנו שבן אדם שרואה את הסבל של האחר והוא מזדהה עם זה... אז הוא לא מזדהה. אבל יש סבל שמזדהה, אבל יש סבל שלא מזדהה. טוב, בוא נתחיל מההתחלה הכל ונעשה סדר בסיפור, כי זה לא מסובך כל כך, אוקיי? בן אדם רואה מולו בשר. למה הוא רוצה לאכול בשר? כי? למה הוא רוצה לאכול בשר? כי לאכילת בשר יש יתרונות. למה הוא לא רוצה לאכול בשר? כי לאכילת בשר יש גם חסרונות. עכשיו, אחת מהסיבות שאתה לא רוצה לאכול בשר, אחת מהסיבות היא... משום שאתה מזדהה עם החיה, ואתה מזדהה עם הסבל שאתה חושב שהיה לה, ואז אתה מדמיין שאתה עושים לך את מה שאתה חושב שעשו לה, ואז עושה לך רע, ואז אתה אומר לעצמך, מה עשה לי יותר רע? אם אני אשאר רעב ואני לא אוכל את הבשר, או אם אני אוכל את הבשר, ואז אתה עושה שקלול, אוקיי, יותר רעי לי אם אני אוכל את הבשר, ואז אתה לא אוכל את הבשר. זאת אומרת, אתה מוותר על היתרונות של הבשר, בשביל לא לחטוף את החסרון של הסבל מאכילת הבשר. עד כאן זה ברור. עכשיו, לעומת זאת, בן אדם כן אוכל בשר, מהרבה סיבות. מה זאת אומרת מהרבה סיבות? קודם כל יכול להיות שהוא לא מזדהה עם הסבל של החיה, או שהוא פחות מזדהה עם הסבל של החיה. עוד דבר נוסף יכול להיות שהוא מזדהה עם הסבל של החיה. הוא מאוד לא היה רוצה שיעשו לו את זה, אבל הוא יודע שאם הוא לא אוכל בשר, הוא יסבול עוד יותר. בנתם, וזה עדיין לא שולל את זה, שאם מישהו יתעלל בו, יגיד לו אל תתעלל בי, כי... עכשיו, אלא מה? אם בן אדם היה אומר לך, תקשיב, הסיבה שאני אוכל בשר זה משום שלא אכפת לי שיתעללו בי ולכן לא אכפת לי שמתעללים בחיה. אם מישהו היה אומר לך שזה הסיבה שבגללה הוא אוכל בשר, אז אתה יכול להגיד לו, רגע, אם באמת לא אכפת לך שמתעללים בך, אז למה אתה לא רוצה שיתעללו בך? זה נכון. אם תגדיר שהסיבה שהוא אוכל בשר היא בגלל, למרות שמתעללים בחיה, היא רק משום שלא אכפת לו שיתעללו בו, אז באמת אומר לה, אם לא אכפת לך, אז למה אתה מבקש מישהו אחר שלא יתעלל בך? נכון? אלא מה, שאנשים אוכלים בשר מהרבה סיבות. זה לא בשר, זה סבל. כל דבר, לא משנה, אתה יכול להתעלל במישהו אחר מסיבות מסוימות, ואתה עדיין לא רוצה שיתעללו בך מסיבות אחרות. תראה, עוד פעם, אם בן אדם פוגע בחלשים, ותגיד לו, למה אתה פוגע בחלשים? הוא אומר לך, אבל לא אכפת לי שיעשו את זה לי. אז אתה עושה לו את זה, הוא אומר לך, אכפת לי, אתה אומר, אתה משקר.
אבל אם אדם פוגע בחלשים, ואתה אומר לו, למה אתה פוגע בחלשים? הוא לא אגיד לך, לא אכפני שעשו את זה לי. הוא אגיד לך, כי משהו אחר בכלל. תגיד לו, ואם היו עושים את זה לך, היית רוצה? הוא אגיד לך, לא. אז למה אתה עושה את זה לאחרים? תשובה, לא. תשובה, בגלל, לא, תשובה, תשובה. אתה היית רוצה שעשו לך את מה שעשו לחיה? לא, אז למה אתה עושה את זה לחיה? תשובה, כי אני חושב שאם אני לא אכל את הבשר, יהיה לי עוד יותר רע מהרע שאני ארגיש מזה שאני עושה את זה לחיה. לא. אריה רוצה שיתרפו אותו? לא. אבל מה הוא יותר לא רוצה? למות ברעב. לכן, אם הוא צריך לטרוף אותו, הוא יטרוף אותך. אבל למה? הוא שואל את עצמו, רגע, אם אני אטרוף אותו, יעשה לי טראומה שאולי יטרפו אותי, אבל מה עדיף לי? לסבול מטראומה שאולי יטרפו אותי או למות ברעב? עדיף לסבול מטראומה שלא יטרפו אותי. זהו. יש עוד משהו שהם דברים אומרים עם הצמחונים, אני לא רוצה לגרום סבל. אבל אתה לא יכול לא לגרום סבל אף פעם לשום דבר. צמחוני אמר אני לא רוצה לגרום סבל, או אני רוצה לגרום פחות סבל. פחות סבל, לא משנה, יש כאלה שאני שומע. לא, הנה, אבל זה שם. בסדר, אבל אני שומע הרבה שאומרים, אני לא רוצה לגרום סבל אחר. אבל הנה, קיבלנו כבר את התשובה. אבל למה זה לא נכון בכל זאת? כי אם אתה לא גורם סבל לחיות, אתה גורם סבל לעצמך, זה שאתה לא אוכל את הבשר. אבל לעצמך, אמרתי שבכל מקרה אתה עושה סבל. לא, לא, לא נכון. כל מניעת סבל יוצרת סבל. אין מניעת סבל שלא יוצרת סבל. כשאתה לא סובל מזה שאתה שמן, אתה סובל מזה שאתה לא יכול לאכול מה שאתה רוצה. כשאתה לא סובל מזה שאתה אין לך כסף, אתה סובל מזה שאתה עובד. כשאתה לא סובל מזה שאתה עובד, אתה סובל מזה שאתה עובד. יש מה, אתה לא צריך לסבול ממשהו, רק תבחר ממה, אבל אתה תמיד סובל משהו. אבל יש אופטימיזציה גם. אתה מתכוון לומר שיש תחושה של אופטימיזציה. לא, יש חוק האופטימיזציה, חוק ה... תראה, החוק הזה חוקק באיזה שנה. מכיר את זה? מה זה? תראה, מה האמת? מה האמת? רגע, מה זה החוק הזה? שוש. מה האמת? שיש חוק כזה. אבל החוק הזה הוא נכון רק ברמת הצורות החיצוניות. ברמת הצורות החיצוניות, שאתה אומר זה טוב וזה רע, אפשר לעשות אופטימיזציה ביחס למטרה מסוימת. אם נאמר שיש דבר אחד שהוא יותר טוב מדבר אחר, אז ביחס אליו אפשר לעשות אופטימיזציה שיהיה כמה שיותר קרוב לטוב והאופטימלי. אבל בהנחה שנסתכל על המהות של הדברים, ומצד המהות של הדברים, בסוף זה הכל שווה, במילה לא שייך לעשות אופטימיזציה. כן, אבל צמחונים ממילה לא מסתכלים על המהות של הדברים, מסתכלים במהות של המשפטים. נכון, ומהצד הזה הם עושים אופטימיזציה לסבל, אבל מצד יותר הפנימי הם לא עושים אופטימיזציה לסבל. נכון? כן. עכשיו בוא נראה, הוא הבין מה דיברתי. אתה לא יודע מה זה... אבל זה הכל חשוב תעלול. זה אשכרה, אני לא יודע מה זה אופטימיזציה. טוב, מי הבין מה הוא שאל אותי? מי הבין מה הוא שאל אותי? תסביר מה הוא שאל אותי. אמרת, בן אדם נוסע לסבול כמה שפחות. נכון. למקסים את רווחיו. נכון. ואז הוא אמר, אז מה זה שאלה? איך אני אמרתי לו, שבסוף אם אתה מוריד סבל אחד, בא סבל אחר. אז מה ניתן לו תשובה? תשובה. זה נכון ברמת הצורה, לא ברמת הרמת. מה זאת אומרת? תסביר. ברמת הצורה יש לך נוסחה, אבל אם אתה מוריד פנימה, נוסחה. אז הוא אומר, ברמת הצורה יש לך נוסחה. ברמת, אם עכשיו יש לי כמה משאבים, אז אני יכול לבנות איזשהו מודל שיעשה לי אותי מזה, זה בין המשאבים. לא נכון, זה לא מה שאמרתי לה. זה מה שאמרת. אמרת ברמת הצורה. לא, ברמת הצורה זה משהו אחר. ברמת הצורה זה אומר ככה, תסביר את המורה שלך. אני גם הבנתי את זה ברמת הצורה. לא, אבל מה, אבל... לא, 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 זה לא נכון, לא, לא, לא. לא נכון. אם נאמר, אם נאמר שלחיות זה הכי טוב, אז אפשר לעשות דרך שבה תחיה כמה שיותר. ואז אתה אומר, עשיתי אופטימיזציה לחיות כמה שיותר, ואני לא סובל מזה שאני אמות צעיר, אבל אם אתה תסתכל על המהות של הדברים, אז אין שום דבר שיותר טוב מדבר אחר, ומהצד הזה אתה אף פעם לא יכול לחסוך סבל, כי כל פעם שאתה חוסך סבל, אתה יוצר סבל הפוך. זה אותו דבר מה שהוא אמר. לא, הוא דיבר מצד המשאבים. אני מדבר מצד המטרה, אני מדבר, סבל זה ביחס למטרה. טוב ורע זה ביחס למטרה, אופטימיזציה זה ביחס לתכלית. אם הגדרת טוב ורע והגדרת איזושהי שיטה למדוד אותם, אתה יכול לעשות על זאת אופטימיזציה, אם אין טוב ורע ואי אפשר למדוד אותם, אז אין איזה משמעות. כן, בגלל שהגדרת טוב ורע, נכון. והגדרת טוב ורע בכל דבר ושאפשר למדוד ולעשות אופטימיזציה. אבל עכשיו... וזה, לכן בגלל זה שום תורה שכתובה לא יכולה להביא לך לאושר. לאושר המוחלט. מה? חפש תורה שלו. קראת את כל הקורות של תשובות? מה זה אושר? אתה מעברתי, היית מבין את מה שאני מדבר. טוב, הבנו, הבנו. את זה הבנו. לא, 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 השאלה... אז מה השאלה? השאלה המקורית הייתה שנגיד, הרוחנים נגיד, מתחילים להיות צמחונים. איזה רוחנים?